שלום, בסרטון זה נלמד כיצד להירשם לתחרות טניס. נוריד את היישום מחנות האפליקציות ונפעיל אותו. ברגע שקיבלנו את היישום והוא נפתח לנו למסך, נכניס מספר זהות ונכניס את הסיסמה ונאשר. שימו לב שהסיסמה הראשונית רשומה לכם באמצע המסך. במידה והכנסנו פרטים נכונים של זיהוי, ייפתח לנו כרטיס השחקן עם הפרטים שלנו בתוך היישום. נלחץ על שלושת הפסים בצד ימין, ייפתח התפריט, נבחר תחרויות, ולאחר מכן תחרויות סיניורס. יופיע בפנינו תפריט של התחרויות שאפשר לרשם אליהם, נבחר את תחרות מכבי צפון. המערכת תציג לנו את פרטי התחרות כדי לוודא שזו התחרות שאנחנו רוצים להירשם אליה, ונלחץ על לרשם. המערכת תבקש מאיתנו להקליד את מספר הזהות כדי לאמת את הפרטים שלנו, ולחפש את האישור הרפואי ולבדוק האם הוא בתוקף. נכניס מספר זהות. עכשיו המערכת תבקש מאיתנו תאריך לידה. נכניס את תאריך הלידה, לפעמים יותר נוח להכניס את זה כרצף של מספרים, כלומר את היום בשתי ספרות, לוחסן חודש בשתי ספרות, לוחסן שנה בארבע ספרות. בדוגמה הזאת, מר ישראל ישראלי שכח לשלוח את האישור רפואי, או שהאישור רפואי שלו לא בתוקף, ולכן המערכת רושמת שיש צורך לשלוח את האישור רפואי. אל דאגה, קחו את האישור רפואי ושלחו אותו בדואר אלקטרוני לאילנה שטרודל ita.co.il. רק לאחר עדכון של הכרטיס הרפואי בתוקף במערכת, תוכלו להשלים את ההרשמה. מיד נראה דוגמה שבה כרטיס הרפואי נמצא בתוקף. נוריד את היישום מחנות האפליקציות, נפעיל אותו, נזדהה בעזרת מספר זהות, סיסמה ונאשר את התנאים, ואז ייפתח לנו כרטיס השחקן של איגוד הטניס. נלחץ על שלושת הפסים בצד ימין, ייפתח התפריט, נבחר תחרויות, ולאחר מכן תחרויות סיניורס. יופיע בפנינו תפריט של התחרויות שאפשר לרשם אליהם, נבחר את תחרות מכבי צפון. המערכת תציג לנו את פרטי התחרות כדי לוודא שזו התחרות שאנחנו רוצים להירשם אליה, ונלחץ על לרשם. המערכת תבקש מאיתנו להקליד את מספר הזהות כדי לאמת את הפרטים שלנו, ולחפש את האישור הרפואי ולבדוק האם הוא בתוקף. נכניס מספר זהות. עכשיו המערכת תבקש מאיתנו תאריך לידה. נכניס את תאריך הלידה, לפעמים יותר נוח להכניס את זה כרצף של מספרים, כלומר את היום בשתי ספרות, לוחסן חודש בשתי ספרות, לוחסן שנה בארבע ספרות. נלחץ על שלח, וכעת מכיוון שישראלה הייתה מסודרת ודאגה לאישור רפואי, ייפתח כרטיס השחקן שלה עם כל הפרטים שקיימים באיגוד הטניס. כעת נכניס את כל הפרטים הנדרשים לתחרות, כמו רמת התחרות, כאשר רמה א' היא הרמה הגבוהה ביותר ורמה ג' היא הרמה היותר נמוכה, כמו לדוגמה האם אנחנו רוצים לשחק עם זוג ולהכניס את שם בן הזוג שלנו, אם אנחנו רוצים לשחק זוגות מעורבים, באיזה רמה ולהכניס את בן הזוג לזוגות מעורבים. נסיים להזין את הפרטים. שימו לב, לא חובה לרשם לכל התחרויות. אפשר לרשם רק לזוגות, או רק ליחידים, או רק לזוגות מעורבים, אבל לא חייבים להשלים את כולם. המערכת תציג בפנינו את מחיר התחרות. זה המחיר שנדרש לשלם בדף התשלום בהמשך. נמשיך לגלול כלפי מטה למלא עוד נתונים, ובשדה הערות נוכל למלא את הבקשות המיוחדות שלנו ממארגן התחרות, כמו לדוגמה לא לשחק ביום מסוים, לא לשחק בשבת, דווקא בבוקר, או דברים נוספים אחרים. אנו מתנצלים מראש, לוח הזמנים תמיד בתחרות צפוף,
ולא בטוח שכל מה שתבקשו אפשר יהיה לממש. נבדוק טוב טוב את כל הנתונים שהקלדנו פנימה, ולאחר שבידינו שהכל תקין, נלחץ על המשך. כאן המערכת תציג בפנינו את דף התשלום. שימו לב, בטלפון נייד, בטלפון חכם שבו אתם משתמשים, ייתכן ותצטרכו לגלול כלפי מעלה ולהפוך את המצב למצב אופקי כדי להקליד את כל פרטי התשלום. כאן נידרש להכניס פרטי כרטיס אשראי, מספר זהות ולאשר. נלחץ על כפתור תשלום והמערכת תפתח בפנינו את הדף שבו נצטרך להקליד את מספר כרטיס האשראי, את תאריך התוקף, שלוש ספרות אחרונות, מספר זהות, כפי שאנחנו עושים בכל אתר תשלומים במערכת. בסיום הפעולה המערכת תשלח לנו קבלה לדואר אלקטרוני, זה בשבילנו האינדיקציה שסיימנו את תהליך ההרשמה ואנחנו רשומים לתחרות בצורה מלאה. בהצלחה! ואל תשכחו לבקר אותנו באתר של איגוד הטניס כמובן.